היום אני אראה לכם קסם נורא נחמד, קסם יפה. קודם כל נוציא קלף, נגיד את זה, אוקיי? רואים את הקלף? אני אשים אותו ראשון בחבילה, יעשה כל מיני כאלה, ויערבב, ככה, אוקיי? גם כמה כאלה. אוקיי, עכשיו אני אחלק לשלוש חבילות. הנה 1, 2 ו3. נגיד ניקח את השנייה. אוקיי, את השאר נשים פה. עכשיו אם היה מתנדב, הוא היה אומר לי, עם הקלף שיצא, הוא ב5 קלפים הראשונים. אז אני אקח אותם 1, 2, 3, 4, 5. אוקיי, הקלף נמצא פה. אוקיי, הוא נמצא פה. עכשיו אני אקח את הקלפים 1, 2, 3, 4, 5 ויסגור את החבילה עם השנישה. עכשיו אני אקח את הקלף הראשון, נראה לי שהקלף שיצא זה מלכה. אני אקח אותו ואפרור אותו לחבילה, ושימו לב, הוא באמת נעלם מפה, אין שום מלכה. אוקיי? עכשיו אני אקח את כל שאר הקלפים ואני אפרוס אותם. תסתכלו, יש קלף אחד הפוך בחבילה, והקלף ההפוך הזה זה המלכה לבדו. הקסם שעשיתי מקודם, יש המשך לא פחות יפה ממנו. יש לי כאן גומייה. אני אקח את הקלף שבחרנו ממקודם, נגיד את המלכה לב. הנה זה הקלף מהקסם הקודם, ניח אותו פה. אוקיי, אני אשים אותו עכשיו ראשון בחבילה ויערבב את הקלפים. לא תתבלבל, לא משנה. אוקיי, עכשיו אני אקח את הקלף הראשון, שהקלף הראשון הוא 5 יהלום. אני אוריד אותו לכאן. עכשיו אני אקח את הגומי, אשים אותו בערך באמצע, יחלק את החבילה, ייתן חצי סיבוב ויסגור אותה. אוקיי? ואז יוצא מצב כזה. עכשיו אני אקח את 5 ויכניס אותו ברווח שיש לנו באמצע. אוקיי? ויסגור. עכשיו תשימו לב מה קורה שאני אסגור את החבילה. המלכה לב יוצא.